שלום, אני זוהר מתל גיבורים בחולון. אני תמר מבוכו ואני משט. וזה הטיפ שלנו למשטים. באהבה. באהבה. אל תוותרו על אף חניך, אפילו על הקשה ביותר. נכון, אז קצת קשה וקצת מעצבן, אבל החניך מתעצב ולומד בתנועה שלנו. כי קשה יש רק בלחם וגם אותו אוכלים. ותזכרו, אין ילד רע, יש ילד שרע לו. ו... גלי נופק.